Happy birthday to you. חלומות התגשמו. עולה עולה. נשיר ביחד. אני לא זוכר את המילים, אבל מצוין. ביחד, נשיר ביחד, נשיר איתנו, לא? כל התקווה הבא להם, לא נראה. עולה עולה, יורד יורד, נכון, חי חי חי, עם ישראל חי, זה השיר שסבא, עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל, הללויה לעולם, הללויה ישירו כולם. נולדתי כאן, נולדו לי ילד, נכון? נולדתי כאן, נולדו לי ילדיי, כן, נולדתי, נולדתי, חי חי חי, עם ישראל חי, נכון, עם ישראל חי, אין על עם ישראל, עם ישראל חי, זה השיר של סבא, שר אותו לאבא, חי חי חי, עוד עמנו חי, גולדן בוי, I'm here to enjoy. I'm the king of fun. Let me show you how we do. I'm not your toy. כל הכבוד. I'm not your toy. אה? I'm not your toy. I'm not your toy. I'm not your toy. מה המשך? I'm not your toy. Not your toy. Stupid boy. Stupid. Stupid boy. Stupid boy. פגע, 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 פגע